5, 4, 3, 2, 1, בבקשה. למעלה הרחפנים תופסים ממש כיתוב שהמכוניות מייצרות. כל מכונית מייצרת 6 פיקסלים כאן. אנחנו לא רואים את זה מהגובה הזה, אנחנו רואים פשוט אורגן אורות מטורף של מעל ל-700 מכוניות לדעתי. אני מקווה שהסין נשבר, הוא נדע ממש בהמשך. השיר הזה כתב מוזס, מדהים, מרגש מאוד מה שקורה כאן. קהילת טסלה ישראל, הסיר בפניכם את הכובע, ולצערי כאלה שלא הגיעו, זה לא משנה כרגע. המסר עובר, להחזירו אותם הביתה. כל האירוע הזה זה להחזרת החטופים שלנו, לחיילים שלנו שיחזרו בשלום, למשפחות של החיילים שנפלו. זה העוצמה שלנו, בסוף העוצמה שלנו זה הביחד, ומה שקורה כאן לא פחות ממדהים.